שאלה. איך קוראים לספר שחסרים בו מאות פסוקים שנשמרו בצורה מושלמת? זו לפחות התשובה שאני מקבל מחבריי המוסלמים. אתמול קראנו קטע מתוך כתב פדאיל אל-קורן, שבו אבן עומר, אחד ממלווי של מוחמד, הודה שחלק גדול מהקוראן אבד. הכריז אבן עומר בפני המוסלמים. שאף אחד מכם לא יגיד, למדתי את כל הקוראן כי איך הוא יודע מה זה כולו, כשחלק גדול ממנו נעלם. בו יאמר דווקא, למדתי מה עצם העניין. כלומר, למדתי רק מה ששרד. לאחר מכן, אבו עובייד ממשיך לתת חבורה של דוגמאות לפסוקים חסרים, קטעים חסרים ופרקים חסרים. בואו לקרוא מאמר הדור הראשון של המוסלמים על השימור המושלם של סורה. 33 מהקוראן אבן אבי מרים קשורים אלינו מאבן לוחיה, מאבו לסווד, מעורבה באזזוביר מהאישה, שאמר סורת אל-אחזב. סורה 33 נהגה לקרוא בתקופת הנביא עם 200 פסוקים, אך כאשר עות'מן כתב את הקודסים, הוא לא הצליח להשיג ממנה יותר ממה שיש בה היום. אז לפי אשתו של מוחמד, הישה, אמה של הסורה הנאמנה 33 נהגה להדקלם עם 200 פסוקים. אבל כשהחליף עות'מן החליט להפיץ כמה עותקים כתובים של הקוראן, המוסלמים יכלו למצוא רק את מה שיש בפרק היום. סורה 33 מהקוראן שיש לנו היום מכילה 73 פסוקים. עכשיו אם סורה 33 הכילה במקור 200 פסוקים, אבל בקוראן מכילה רק 73 פסוקים, כמה פסוקים חסרים בסורה 33? לפי הישה, חסרים 127 פסוקים בסורה 33 מהקוראן שנשמר בצורה מושלמת ומופלאה. אבל זה מחמיר כי כנראה האישה התעגלה למטה כשאמרה שסורה 33 הייתה מכילה 200 פסוקים. אסמאעיל באברהים ואיסמאעיל ג'עפר קשור אלינו ממובארק בפדלה, מכאבין נוג'וד, מציר בחוויה א', שנאמר, ובי בית כאב אמר לי, כמה פסוקים ספרת, או כמה פסוקים קראת? סורת אל-אחזב. 70 או 70 או 73 עניתי, אמר הוא בכל זאת היה שווה לסורה אל-בקרה, סורה 2, והיינו קוראים בו את פסוק סקילה אמרי, ומהו פסוק סקילה? הוא אמר, אם גבר ואישה בוגרים נואפים, סקלו אותם ללא היסוס כאזהרה מאללה, כי אללה הוא חכם אדיר. לפי הובא אבן כד סורה 33 היו פעם ארוכים כמו סורה 2. אבל מי היה הובא יבין קו שעלינו להקשיב לו? הובא היא לא איזה סאבי ממוצע, הוא היה ראי של הקוראן. הוא אדון. הובא היה המאסטר של הקוראן, והובא אמר שסורה 33 הייתה ארוכה כמו סורה 2. סורה השנייה בקוראן היא באורך 286 פסוקים. כעת סורה 33 הייתה מכילה איפשהו בסביבות 286 פסוקים. כעת היא מכילה רק 73 פסוקים. אנו יכולים לומר שלפי הובא יבין קו, המאסטר, עבדו יותר מ-200 פסוקים מפרק בודד בקוראן. כיצד יגיבו חברינו המוסלמים? ובכן, ה-200 פסוקים פלוס האלה בוטלו כולם. שמתם לב שלקוראן יש את כל התכונות של ספר שהשתנה והושחת, אבל המוסלמים ממציאים סיבות לכל השינויים והשחיתויות, ואז אומרים שהוא נשמר בצורה מושלמת. בקוראן שיש לנו היום חסרים פרקים שלמים ומאות פסוקים. למה? כי בוטלו הפרקים והפסוקים החסרים. מה עם הקוראן שיש לנו היום מכיל דברים שהיו חסרים בקוראן קודם? למשל, לבן לווייתו של מוחמד אבן מסוד היו רק 111 פרקים בקוראן שלו. הוא אמר ש3 פרקים שנמצאים בקוראן של היום לא אמורים להיות שם. אז מה קורה כשדברים מתווספים? מי שהשאיר משהו בקוראן של היום פשוט עשה טעות. אבן מסוד טעה. ובכן,
מה אם נשים שניים מהקוראנים של היום זה לצד זה ונראה שיש מילים שונות בערבית בעלות משמעויות שונות בערבית? זה בגלל שהקוראן התגלה בכמה דרכים שונות, אבל הקריאות השונות הללו מחמיאות אחת לשנייה. כל הגרסאות השונות הן מאלה. שימו לב למה שהמוסלמים אומרים. הם אומרים שלקוראן יש את כל התכונות של ספר שהשתנה והושחת, ובכל זאת נשמר באורח פלא על ידי האל הגדול אללה. אבל זה מעלה שאלה ברורה. אם שימור הקוראן הוא נס, ובכל זאת לקוראן יש את כל התכונות של ספר שהשתנה והושחת, איך אנחנו אמורים לזהות את הנס? מה הנס כאן? חברינו המוסלמים אומרים שהקוראן שונה מספרים אחרים. זה נשמר בצורה מושלמת, ובכל זאת לקוראן יש את כל התכונות של כל הספרים האחרים ששונו והשחיתו דברים, הוסיפו דברים שנלקחו משם, מילים שונות בגרסאות שונות. אם זה נס, זה הנס הכי טיפשי אי פעם. מוסלמים בעצם אומרים לנו שאללה אמר, אתה יודע מה? אני הולך לעשות נס. אני הולך לגרום לקוראן להיראות בדיוק כאילו הוא השתנה והושחת, למרות שהוא נשמר בצורה מושלמת. המוסלמים טוענים מבלי להציג ראיות קונקרטיות, תנ"ך והתורה שונו. איך זה אפשרי לשנות כל עותק ברחבי העולם בצורה אחידה? האם נתקלת בנתונים היסטוריים המבססים את התהליך הזה? אני חושד שלא נתקלת באף ראייה כזו. עם זאת, אנו מנתחים את הקוראן והאחדית יחד עם השוואות כתבי יד. דימויים בקוראן נראים בבירור. נכון לעכשיו, ישנן 26 גרסאות נפרדות של הקוראן שנמצאות בשימוש ברחבי העולם, עובדה שרבים מסרבים להכיר בה. חיוני לחשוב בביקורתיות ולא לקבל באופן עיוור מידע מוטעה שהופץ על נוצרים ויהודים. בנוסף, כדאי לשים לב לפערים בין תרגומים שונים. גרסאות של הקוראן והטקסט הערבי המקורי הוא גם סוג של השחתה של הספר שלך. מי תבחר להאמין בסופו של דבר תלוי בך.